כן, כן, אני צריכה... תרדי, תרדי, למה תרד? אני צריכה... אני אגיד לך מה, אני צריכה לרעננה. אבל נהג, אני צריכה לרעננה. אני צריכה לרעננה. אני צריכה לרעננה. אבל חם פה באוטובוס ואתה... אבל שאלה. אבל רק שאלה, אני צריכה לרעננה. אה? אבל איזה נהג ייקח אותי? אז הנה, אני לא אדבר. אבל אני לא יודעת איפה אני. אני לא יודע, גם אני לא יכול לעזור. הבגיל שלי, אני לא אדבר. אני מתקשר עכשיו למשטרה. אז אני אעלה ולא אדבר, אני לא אדבר. אני לא אדבר. אני לא מוכן שתעלי לי. למה? כי המקרה עושה פה נזקים באוטובוס. אני... אין בעיה. אני צריכה לרעננה. אני רוצה לסגור את הדלת. אבל אני... אני סוגר את הדלת. נו, סליחה, אני צריכה לרעננה. אני סוגר את הדלת. אני צריכה לרעננה, אדוני. טוב, ביי, תודה. רק תוכל להגיד לי איזה קו מגיע? אדוני, אני... עד כאן, יקיר בר זוהר.